תראו את התמונה עכשיו על המסך, ואם הייתם רוצים לצאת לחופשה, מה הייתם חושבים על הנוף הזה? הייתי רוצה שמשתקף מחלוני. כן, נראה לא רע. לא נתנגד. לא נתנגד, ואני הייתי רץ אליו ממש עכשיו. טוב, אתה אבל רגיל לחופשות, אתה יודע, סליחה, זה לא כזה. לא, בסוף זה טפט. יותר מדי זמן לא הייתי בחול, אבל כרגע אנחנו כאן בארץ הקודש. אז הנוף הזה שראינו עכשיו, גם תיירת מאיטליה, גם חשבה שזה הנוף המושלם לחופשה עבורה, אבל מה שהיא גילתה כשהגיעה לשם, משהו אחר לגמרי. בואו נראה. Alquilé un bebecón. Vista al mar. Me siento estafada, chicos. Nunca nadie me engañó de esta manera, jajaja. Yo, tapet. Tapet. אני גם הייתי מאמין, מה שאומר. אל תאמינו לתמונות ולכל מה שאתם רואים ברשתות. תקשיבו לביקורות, בעיקר של הישראלים. הם בדרך כלל לא אומרים את האמת. זה מה שנקרא חדר עם נוף לקיר לים. בדיוק. נוף לטפט. נוף לטפט, אהבתי. וואו, טוב. אני עוד התקשה להתאושש מהאירוע הזה. איפה אתה רוצה את הדברים האלה? זה היכולות של מי שיש לו זמן, כן. שהוא בחופש. ב-10 דקות שהוא ער ביום, הוא מצא את זה, הבנתי.